אנו ממשיכים בעניינים של ט"ו בשבט. כמה דברים יש באכילת הפירות של ט"ו בשבט. באכילת הפירות כשלעצמם יש הרבה גיוון, מכיוון שיש הרבה גיוון, יש מקום לשימת לב מחודשת במעשה הבורא יתברך. כבר הזכרנו את העניין הזה של ברכת הלבנה, מדוע מברכים רק הלבנה ולא ברכת השמש, גם ברכת השמש פעם ב-28 שנה, אבל לא כתוב עליה את מה שכתוב על ברכת הלבנה. ברכת הלבנה כתוב, אילו זכו ישראל, מלא זכו ישראל להגביל פני אבים בשמיים אחד בחודש לים. אומר הרבנו יונה, איפה קבלת פני השכינה? ההסתכלות בבריאה. את השמש אנחנו רואים יום יום. אז הוא אומר רבי יוחנן, אדרבה, בגלל שרואים אותה יום יום, אז זה לא גורם לנו לשימת לב מיוחדת. לכן אנחנו לא מתפעלים ממנה כמו שמתפעלים כשרואים דבר מחודש, כמו שהתחדשות הירח כל חודש. זה מלמד אותנו גם את העניין של עם ישראל, תפארת השם כינותם, זה שהסמל שעם ישראל, יש תקופות של ירידת האור, יש תקופת מלוא האור, יש כל מיני תקופות בהיסטוריה שלנו שדומות לירח. אבל בעיקר הנקודה מרבי רוחם, פה יש התחדשות. כתוב בשבט אנחנו אוכלים הרבה פירות שאנחנו לא רגילים לאכול אותם כל השנה כולה. רק לכבוד המצווה, מצוות המנהג של לזכור את מצוות ארץ ישראל, אנחנו אוכלים פירות נדירים שלא אוכלים אותם כל השנה כולה. וזו הזדמנות מצוינת לערער מחדש על הבריאה. כמו שמסביר המהר"ל, למה אדם שאוכל נהנה מן העולם הזה ולא מברך, הרי הוא נחשב כאילו גוזל, גזלן, כאילו גזל. מי הוא גזל? גזל את הבריאה כולה, מה פירוש? אומר המהר"ל כך, כל דבר ודבר מעיד על כבוד השם יתברך. כמו שכתוב, כל הנקרא לכבודי, לכבודי קורתיו ויסרתיו. כל דבר בעולם מעיד על כבודו של בורא יתברך. לקחת אוכל, להשמיד דבר שמעיד על בורא עולם, הרי אני מקלקל, כאן אני מקלקל משהו, אני מחסיר משהו, יש דבר שמעיד ואני לא מחלה אותו, לכאורה. אלא מה? מה שזה מעיד באילמותו, אני מעיד בפה. כשאני מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי העץ, אני מעיד ומפרסם שבורא העולם ברא את הפרי העץ ואני מתבונן בו. הרי זו הזדמנות מסוינת, אדרבה, ליצור קשר עם בורא העולם. לכן, מה שהפרי הזה מעיד באילמותו, אני מעיד בפה מלא, וזה משפיע גם עליי וגם מודה על שבחו של הקדוש ברוך הוא בעולם. יוצא ככה, שבט"ו בשבט יש לנו הזדמנות חשובה להתבוננות בטבע, במיוחד כשאמרנו שגם יש לנו פריחה של הצי השקד, שביופי עם המיוחד הם מרהיבי עין. יש הרי ברכה מיוחדת היוצא בימי ניסן, אף על פי שאנחנו מברכים בעיקר בימי ניסן בגלל הקבלה, אבל למעשה אפשר כבר לברך עכשיו מיד, כשרואים את פרחי השקד ביופי עם, זה תמיד עצי הנשירים שפורחים, מטרילים, בארץ זה מטריל כבר בט"ו בשבט, פריחת הקיץ, אביב, במקום אחרים מטריל רק אפריל-מאי, פה בארץ זה מטריל כבר עכשיו. פריחת הצמא הנשירים, אז יש בזה התחדשות, התחדשות גדולה שמעוררת את האדם גם להתבוננות. דיברנו גם על התבוננות על תקוות האומה ועל עניין של תחיית המתים, אבל עכשיו אנחנו מדברים פשוט מאוד לשים לב לכל מה שהקדוש ברוך הוא ברא, להודות לו, לשבח אותו ולהתבונן ולראות את גדלו של כל דבר. אני זוכר בפונוביץ' פעם אחת משגיח זכר צדיק לברכה, קיבל קיץ, היה קנו לה בטיח וקיבל במזון שלו פרוסת הבקיח. זה היה כנראה חדש, אז למחרת, או כמה ימים אחרי זה, בשיחה שבישיבה הוא דיבר על הבטיח, לראות את גדלות הבורא בפרי הזה, הוא דיבר על הפרטים שהוא שם לב לבטיח. הוא לא למד את העניין המדעים שבדבר, הוא דיבר על התרשמות החיסונית שזה היה גם די להבין שאדם שלא מבין את מה שיש שם, איזה מרכיבים יש, איזה נבנה וכל הצמיחה וכל הדברים בפוטוסינתזה וכל תא ותא וכל מרכיבים, יש שוקרים ויש פחמימיות, יש כל המערכת של מה שדברים מופלאים. פשוט עצם הדבר שהוא מסתכל על כל פרי ופרי, תואם אותו, מריח אותו, מערער שלו, כל דבר ודבר צריך לעורר את הבן אדם לראות את גדלות הבורא יתברך. ולכן אמרו חז"ל,
עתיד אדם ליתן את הדין על כל מה שראו עיניו ולא נהנה ממנו. בשביל מה ליהנות? אדם, יש שתי סיבות. ליהנות, להרגיש את חסד הבורא יתברך, זה העיקר בנקודה הזאת. למה? בשביל מה ליהנות? לראות, להרגיש את חסד הקדוש ברוך הוא. יש עוד נקודה יותר עמוקה. ליהנות כדי לתת נחת רוח לקדוש ברוך הוא, שאני נהנה ממעשה ואני שמח ולהודות לאלגה. כמו אימא ששמחה שהילד שלה אוכל תפשיל שהיא בישלה לו לטובתו, כך כשאנחנו רוצים לאכול פרי טוב, להנעתנו, לא בשביל להנעתנו, אלא פשוט להרגיש תודה לקדוש ברוך הוא שנתן לנו הנעה כזאת, אז יש בזה מעלה גדולה. זאת אומרת, בט"ו בשבט זו הזדמנות גדולה, בגלל שככה כל השנה כולה, יש פירות מסוימים שאנחנו רגילים כל אחד לאכול אותו, יש את כל אחד את המקום שלו ואת הפירות שלו. בט"ו בשבט אנחנו לוקחים מגוון שלם של פירות, זו הזדמנות מצוינת להרחיב את המושגים שלנו של ההתבוננות בבריאה, להסתכל ולהודות לבורא עולם ולזכור את מאמר חז"ל, עתיד אדם ניתן את הדין בשביל מה שראו עיניו ולא נהנה ממנו. בשביל מה ליהנות ממנו? בשביל לכבד את הקדוש ברוך הוא, בשביל להגיד לו תודה.